מזל טוב, תגידי לה מזל טוב. יופי. ועכשיו תשבי, תשבי חזרה. בואי נעמה, בואי, בואי מתוקה. ויש לנו פה גם מתנה לנעמי. מי רוצה לתת לנעמי את המתנה? בואי נועה, בואי. לא, נועה מתנת הכלבום, שב. אלבום ראשון? תהיה חיבוקי בנשיקה. תהיה חיבוק לנעמי, תגידי לה מזל טוב. נועם, בואי אליי, בואי. בואו תשבו. אנחנו נרים את נעמי על הכיסא. כן? נרים את נעמי על הכיסא עם כיסא. בואו נראה. בואו נרים את נעמי על הכיסא. היא מבינה שיש משהו סביבה. מה את זה? מה את עושה? זה נועה. נכון נתת לה אלבום? נכון נתת לה אלבום? נכון. נכון נתת לה אלבום? נועה, נתנה לה אלבום. אתם רוצים לעזור להרים את נעמי על הכיסא פעמיים? אחד שנה ואחד לשנה הבאה? בואו. נעמי, בואי. נעמי, בואי לכיסא. נעמי, בואי.